מה זה נחמן מאומן? תשמעו סיפור. בשנת 1921, רבי ישראל דוב אודסר הצעיר, שגדל בחסידות קרלין, ולמרות המחיר האישי הכבד, הוא מתקרב לחסידות ברסלב, שאומנם היום מאוד מקובלת ונפוצה, אבל פעם הייתה החסידות הכי מוקצה שיש. רבי ישראל מגיע לצום י"ז בתמוז, ולמרות שהוא רגיל לצום הרבה כחלק מעבודת השם שלו, דווקא באחד הצומות החשובים שקבעו חז"ל, הוא נכשל ולא מצליח לצום. הדבר הזה גורם לו לעצבות גדולה, והוא מתאר איך במשך כמה ימים היה ממש בדיכאון, דבר שכידוע לא מקובל בברסלב, שם יש דגש גדול על השמחה. כעבור 5 ימים הוא מחליט לפתוח ספר על מנת להתעודד, וכשהוא פותח את הספר נופל ממנו פתק. לא סתם פתק, פתק אותו כתב לו רבי נחמן שנפטר מעל 100 שנה קודם לכן. ובפתק הוא מעודד אותו ואומר לו שהוא שמח בעבודת השם שלו, והוא חותם את הפתק נחמן מאומן. רבי ישראל מבין שיש כאן סוד, והוא מבין שהצירוף הזה הוא למעשה מה שרבי נחמן כותב באחת התורות שלו, בהתבסס על ספר הזוהר שלעתיד לבוא יתגלה שיר פשוט כפול משולש מרובה. זהו שיר הגאולה. הפתק נשאר בסוד במשך מעל 60 שנה, ורק בשנות ה-90 רבי ישראל מחליט לגלות את עניין הפתק שבעיניו קשור להבאת הגאולה. באותה תקופה מתחילים להתקרב לרבי ישראל תלמידים שמתחילים להפיץ את כתבי ברסלב בכלל ואת הפתק בפרט, ונוצרת קבוצה בתוך ברסלב שנקראת על שם הפתק, הננחים, שאגב לא תמיד מתקבלים יפה בקרב כלל חסידות ברסלב. אבל הם מפיצים את הפתק ואת הננח, כותבים אותו בכל מקום, כמו שבטח ראיתם, מתוך מטרה להפיץ את השיר פשוט כפול משולש מרובה שיתגלה בימות המשיח.